בכוח של הבעל שם טוב, כמו שאמרו קודם, שהרבי נותן לנו כוח לצאת ולהתעסק במקצוע, אבל לא צריכים לפחד מאף אחד. לא צריכים לפחד מילד שלא לומד תורה כמו שצריך, אנחנו צריכים להפך להשפיע עליו שהוא ילמד יותר טוב. אנחנו רואים שאצל מישהו יש לו משהו שחסר, אנחנו צריכים לדאוג עליו. אם למשל אתם תראו ילד שחס ושלום הרגל שלו כואב, כן? יש לו בעיה ברגל והוא לא יכול ללכת טוב. אז מה אתם תעשו? אתם תיגשו אליו ותגידו, איך אני יכול לעזור לך? איך אני יכול לעשות לך שיהיה לך יותר טוב? אולי אני אחזיק לך את היד ותלך יחד איתי. בוא נשחק איתי, נשחק ביחד ואני אעזור לך לשחק, אתה תהיה יחד איתי. למה? כי אתם רואים ילד שחס ושלום משהו חסר לו. אז אם אתם רואים ילד שחסר לו בלימוד התורה, שהוא לא יודע עדיין איך הוא צריך להתפלל, אז הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה לעזור לו. לא צריכים לפחד ממנו, להפך, צריכים ללכת ולעזור לו, כי אנחנו רואים שמשהו שחסר אנחנו יכולים להשלים. אז זה בעצם השליחות של כל אחד ואיתכם. היות שהיום נמצאים בי' בתמוז, וי' בתמוז היום שהתגלה לנו את השיר הזה, ניית נקבו, אז זה נותן כוח מיוחד לכם שאתם משתפים לנו בשליחות שלכם, אתם לא צריכים לפחד מאף אחד. לא צריכים לפחד מאף אחד, לא צריכים לחשוב מה יגידו, מה יאמרו, להפך, אנחנו צריכים לראות כמה אנחנו חזקים ביידישקייט, כמה אנחנו קשורים לרבה, כמה אנחנו רוצים לעשות את השליחות של הרבה, כמה אנחנו רוצים שמשיח יגיע, שאנחנו נהיה מאוד מאוד חזקים ונבין חזק, אז לא צריכים לפחד מאף אחד. כמו שהבעל שם טוב לא פחד מהאריה שהיה ביער, ומהדוב, והנמר, הוא לא פחד מאף אחד. אותו דבר, כל שליח ושליח הוא לא צריך לפחד מאף אחד. יודע שהוא חזק. מה? אפילו אם אתם תראו אריה שהולך נגדכם, אתם לא צריכים לפחד. היה פעם סיפור בגמרא שהיה רב מאוד גדול, ופתאום הוא הלך, ופתאום שלחו נגדו אריה, והוא אמר שהיות שהאריה בוודאי יראה את צורת אלוקים שלה, והיות שהוא לומד תורה ומתפלל, אז אריה לא יעשה לו שום דבר. ובאמת כשאריה הגיע לידיו, פתאום הוא נעצר. הוא פחד ממנו. אותו דבר, כל חסיד וחסיד צריך לדעת שאין ממה לפחד. אנחנו הולכים בכוחות של הרבי, ואנחנו עושים מה שהרבי רוצה מאיתנו, אז בוודאי שהרבי ייתן לנו הצלחה בכל הדברים, ואנחנו נצליח בשליחות של הרבי, בבית השם, בקרוב ממש, עוד בי' בתמוז זה אנחנו נתראה ברבי, למדתם מסורת כוחים, אנחנו לא רק שתיסעו ללובביץ', אלא תיסעו ללובביץ' שבלובביץ'. אתם יודעים איפה זה לובביץ' שבלובביץ'? איפה זה לובביץ' אתם יודעים, כן? איפה זה לובביץ'? לובביץ' זה ליד סמולנסק. אבל איפה זה לובביץ' שבלובביץ'? איפה זה לובביץ'? ליד סמולנסק. איפה לובביץ' שבלובביץ', כן. איפה אתם יכולים לחשוב? איפה המקום שנקרא לובביץ' שבלובביץ'? איפה? בסדר, זה נכון. זה בדיוק המקום שנחשב שנקרא לובביץ' שבלובביץ'. פעם היה מישהו שכתב לרבי מכתב לפני כ-25 שנה, 30 שנה, 25 שנה. הוא כתב לרבי מכתב ושלח לרבי תמונות מהעיר לובביץ'. הרבי אף פעם לא היה בלובביץ'. שמעתי פעם שהיו פעם חסידים שדיברו ביניהם, חסידים מבוגרים שדיברו ביניהם, והרבי היה צעיר עדיין לפני שהרבי נהיה רבי, והרבי עמד שם ואמר משהו, ומישהו אמר, אוי, אמר הרמ"ש, ככה קראו לרבי, יודע, הוא לא היה בלובביץ'. הרבי אמר, המעלה שלי שלא הייתי בלובביץ'. אבל זה אני אסביר לכם פעם אחרת. אבל פעם מישהו שלח לרבי תמונות ומכתב, והוא סיפר כל מה שהוא ראה בלובביץ'. הרבי ענה לו מכתב, ונריץ את המכתב הזה, הרבי שלח לו מכתב חזרה לרוסיה, הרבי לא היה חותם את השם שלו, ולא היה את הבלנק, את הנייר של הרבי, היה שם כתוב רק, הרבי היה חותם את השם שלו, בלי שיראו מאיפה זה מגיע. הרבי כותב לו ככה, שאני מאוד מודה לך
על התמונות ששלחתם מהמקום שהיה פעם לובביץ'. אז כשאתם מנסים לובביץ' שתדעו שזה מקום שהיה פעם לובביץ'. כי לובביץ' היום איפה זה? סבסביץ' של צבע. זה לובביץ' של לובביץ'. אבל אנחנו נמצאים ברוסיה, וברוסיה יש עיר שנקרא לובביץ', זה לא לובביץ' שבלובביץ', אבל זה לובביץ'. משם התחיל כל האופרציה שיש היום בכל העולם. אתם זוכרים שאתם נוסעים ללובביץ', אז אתם מתקשרים עם לובביץ' שבלובביץ', אבל העיקר הוא שצריכים לדעת שהמטרה שלנו היום זה לכבוש את כל העולם. המטרה שלנו זה שאתם תחזרו לכל אחד לעיר שלו, אתם למדתם הרבה דברים פה בכם, זה לא רק בשבילכם. אתם צריכים לספר את זה לחברים שלכם, או חברים שנמצאים בחדר, או חברים שנמצאים בבית ספר, או מכירים שלכם, וכך אנחנו נכבוש את כל העולם. כמו שאמרתם, שלוחי אדוננו, nation after nation, אנחנו הולכים לכבוש עוד מקום ועוד מקום ועוד מקום, זה הכל בכוחות של השלוחים של הרבי, שאתם שלוחים של הרבי. אז לחיים, שאתם תצליחו, לא תפחדו מהפחד, שתהיו חזקים, כמו הפיליקרב היה חזק. אתם יודעים כמה הפיליקרב היה חזק? הוא לא פחד מאף אחד. אותו דבר צריך להיות לצלחם, לכן לא צריכים לפחד מאף אחד. אם מישהו יודע שעושה את הדבר הנכון, צריך לפחד רק מהקדוש ברוך הוא. לחיים.